אז לא הבנת. למה? כי אם הבנת שהכל טוב, אז עוד לא הבנת, כי אתה עדיין עושה הפרדה בין להבין שהכל טוב, לבין להבין שהכל רע, לבין להבין שיש טוב ורע, לדוגמה. אם הבנת משהו מסוים, אז עדיין עוד לא הגעת לסוף. כי עדיין הפרדת אותו. אז בעצם, עצם הדיבור והמחשבה זה שהכל אחד היא בעצם נפרדות. נכון. עצם האמירה, הכל אחד, היא שוללת את האחדות. מהרבה סיבות. קודם כל צריך לזכור, הדבר הראשון, עצם זה שיש שאלה, האם הכל אחד, זה הוכחה שלא הכל אחד מוחלט. כי אם הכל היה אחד מוחלט, יכול להיות שיש גם אחדות, אבל לא הכל אחד מוחלט. אתה מבין? אז קודם כל, עצם השאלה, זה הוכחה שלא הכל אחד. אני אומר, אבל גם אם הכל היה אחד, עצם זה שאתה יכול לחשוב על לא הכל אחד, זה אומר שהכל אחד הוא לא מוחלט. ועכשיו השאלה זה מה האמת בעצם. עכשיו השאלה זה מה האמת. זאת אומרת, הכל אחד, לא אחד. עכשיו, אתה מבין? כן. ומה האמת? מה את אומרת? על האמת? כן, מה את חושבת? אחד, לא אחד, מה את חושבת? האמת היא אחת בשורש שלה, ובו זמנית, ממש בו זמנית, היא נפרדות. תסבירי, מה זה אומר? זה אומר שיש את הרצון שלי מקום, במרכאות מקום, אוקיי? שהוא כלום, אין שם כלום, שזה היה לפני הזמן והמקום. אוקיי. שממנו בעצם, במרכאות אני אומרת, כי זה אני צריכה להגדיר את זה במילים, נוצר הזמן והמקום, שמהזמן והמקום בעצם יש את העולם שלנו, של הצורות. זה בעצם הכלום מבטא את עצמו בצורות שונות, ביטויים שונים, מצלמה, אנשים. אתה אחר כך צריך להסביר. כאילו, אם לא תבין, אז תשאל. עכשיו, מה שאני מבינה מהחקירות שלי, אז הכלום הזה שממנו בעצם נובע הזמן והמקום, ומהזמן והמקום נובעות הצורות, שזה ההוויה הראשונה, ההפרדה הראשונה, זה החיבור של הזמן והמקום. מה איתו? עם הכלום? הכלום הזה הוא בו זמנית קיים עם הנפרדות. זה לא שהוא ברא בעצם את הנפרדות. כל מה שנפרד, כל הצורות, הן עשויות מחומר שהוא כלום, במרכאות חומר, כן? זה מתהווה מזה. אבל זה בו זמנית קיים כל הזמן. כי האין הזה, זה האין... מה זה אומר? הכל אחד או לא הכל אחד? בואי נדבר על האחדות. כל אחד או לא הכל אחד? אז האמת היא בעצם שילוב מושלם בין אחדות לנפרדות. תסביר. שבעצם האחדות והנפרדות יושבים כאילו באותה נקודה, בצורה מושלמת, וזה האמת. עכשיו השאלה היא זה מי אמר שזה נכון. קודם כל מה אמרת? אמרת בעצם שהאחדות והנפרדות הם אחד. נכון, תראה, הדרגה הכי, תראה, יש כמה דרגות. קודם כל, הדרגה הכי נמוכה זה בן אדם חושב שהכל נפרד. נפרד, יש טוב, יש רע, יש לפני, אחרי, וכו' וכו'. הדרגה מעל זה, כאילו הדרגה ההתפתחותית של האדם, שהוא קולט שהכל אחד. זאת אומרת, הוא מבין שיש איזה משהו מאחורה שמאחד את הכל. אבל גם כשהוא מבין את זה, זה עדיין נפרדות, כי הוא עדיין חושב שיש הבדל בין המאחד לביטויים שלו. הוא עדיין חושב שיש הבדל בין הישות לבין הלבושים שלה. והשכל המעליו זה שאתה מבין בעצם שכל מה שנכון לגבי האחדות נכון לגבי הצמצומים, וכל מה שנכון לגבי הצמצומים נכון לגבי האחדות. זאת אומרת, לדוגמה, אדם חושב שהוא עושה הכל, בסדר? ואז הוא מגלה שיש אלוהים, שהוא עושה הכל. שניהם זה טעות. הוא עדיין חושב שיש הבדל בינו לבין אלוהים. ואז הוא בסוף מבין שזה ישות אחת. ואם זה ישות אחת, ממילא זה אומר שכל מה שנכון לגבי אלוהים כביטוי של הכוח הראשון וכו' וכו', נכון לגבי כל דבר. זאת אומרת, קח את היד הזאת, כל מה שעדת על אלוהים נכון לגבי היד הזאת. כאילו תביא, מי ברא את העולם אלוהים? לא, היד הזאת. מי ברא את העולם? מי מחליט מה יקרה, מתי השמש תזרח אלוהים? לא, היד הזאת. לא משנה, כל ישות, כאילו לא צריך להפריד בין הצמצומים לבין הישות הראשית. וגם להפך, היד הזאת יכולה לברוא את העולם? לא, אז גם אלוהים לא יכול. זאת אומרת, זה ישות אחת. הקטע הוא ש יש כאילו מציאות
שיש לה שני היבטים שונים. יש לה את ההיבט של הנפרדות וההיבט של האחדות, אבל בעצם זה שני צדדים שונים של אותו מטבע. זה ישות אחת ששני הדברים נכונים. זאת אומרת, אם אתה רוצה על אלוהים, נגיד אנחנו יודעים עליו שהוא הכוח שמניע את הכל, שהוא הסיבה הראשונה וכו' וכו', ועל העולם אנחנו יודעים דברים אחרים. הרעיון הוא שכל מה שנכון לגבי החלקים, נכון לגבי השלם. כל תכונותיו של החלקים, כל מה שנכון לגבי כל אחד, נגיד, אתה רואה בן אדם טיפש, אז אלוהים טיפש. אתה רואה בן אדם חכם, אלוהים חכם. עכשיו להפך, אתה רואה אלוהים מושלם, אז הטיפש מושלם, אז החכם מושלם. זאת אומרת, כל מה שנכון לגבי הצמצומים, הנפרדות, נכון לגבי השורש. כאילו, וכל מה שנכון לגבי השורש, גם נכון לגבי הצמצומים. בן אדם בסופו של התהליך, אמור לחוות את זה כאחד ממש. מה זאת אומרת אחד ממש? שלא יהיה אצלו הבדל בין אחדות לבין נפרדות. אחד ממש, לא הכוונה שהוא יחשוב שהכל אחד. כי עדיין הוא מפריד. כשהוא אומר הכל אחד, הוא עדיין מפריד. בן אדם שאומר הכל אחד, זה גם כן לא שלמות. כי חסר לו את הנפרדות. אין סוף לזה שכל. אין סוף לשכל. השכל יכול לעלות, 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 ואז ככל שאתה עולה בשכל, ככה אתה רואה את המציאות בצורה הרבה יותר ברורה. נכון. הקטע הוא שגם השכל הזה הוא תמיד יותר, יש יותר גדול ממנו. כן. כי בגלל שזה נגד השכל כביכול, הרי זה נגד השכל. בגלל שזה נגד השכל, כי הרי עצם זה שאתה אומר את המילה אני, זה בעצם אומר נפרדות. ופה בעצם להגיד שהכל אחד, שהנפרדות והאחדות הם אחד, זה נוגד את עצם הגדרת השכל, זה נוגד את עצם הלוגיקה. כל הקונספט של הלוגיקה זה להגיד שדבר ויפוחו זה לא אחד. כל המהות של השכל זה להגיד שדבר ויפוחו זה לא אחד. וכל המהות של האחדות זה להגיד את ההפך של השכל. זה לחבר את השכל למה שמעליו, או לאין שכל, או למתחתיו. כאילו, קח את הדבר הכי קשה בעולם להבנה, מה הוא? הוא גם הדבר הכי טיפשי להבנה. כן. מה הטיפשות הכי גדולה שיכולה להיות? מה רצית להגיד, אז תגיד? שעצם בסופו של דבר, כל השכל הגדול הזה, הוא אמור אתה בסופו של דבר צריך לדעת, הוא מביא אותך לכלום, לחוסר ידיעה בכלל. שאתה בעצם לא יודע כלום. ואז אתה בעצם כלום. כן. ואז מה שקורה קורה. כן. העניין הוא שבן אדם יכול לסבול רק כאשר הוא יודע משהו. תראה, כל דבר אפשר להגיד אותו גם ההפך. אפשר תכף להראות שבן אדם סובל רק כשהוא לא יודע משהו. אבל בוא נלך על הצד שהוא סובל רק כי הוא יודע. מה זאת אומרת? כדי שבן אדם יסבול, הוא צריך לרצות משהו. אם אתה לא רוצה, איך אתה סובל? אתה לא יכול לסבול, למה אתה סובל? כי אתה רואה, יש משהו שאתה רוצה אותו. אחרת, איך אתה יכול לסבול? זה בעצם הרצון לדעת, זה גם סדר. נכון, אבל רגע, הרצון מה הוא נובע? הרצון נובע מכך שאתה אומר זה טוב וזה רע. כי אם אתה לא יודע מה זה טוב ומה זה רע, איך אתה רוצה? נכון, ומה נובע הרצון? שבן אדם אומר, זה טוב וזה רע, אז אני רוצה את זה. עכשיו, לא יצויר שבן אדם לא יודע מה טוב ורע, אז הוא לא יכול לסבול. כי אם אני לא יודע מה אני רוצה, אז איך אני אסבול? אם אתה באמת לא יודע מה אתה רוצה, כי יש ארבעה אנשים שאומרים, אני לא יודע מה אני רוצה, ורע לי. רע לך כי אתה יודע שאתה רוצה למצוא תכלית, כי אתה מחפש משמעות. אם באמת לא היית יודע מה אתה רוצה, באמת לך שום רצונה לך רע. הרעיון הוא שהסבל של האדם נובע רק בגלל שהוא יודע דברים. הוא יודע שזה טוב וזה רע, ואז הוא רוצה את זה ולא רוצה את זה, ואז הוא סובל. אבל אם אתה תגיע למצב שתהיה הכי טיפש בעולם, אני, כששואלים אותי, מה התעודה שלך? אני, כששואלים אותי, אפילו המצלמה עכשיו והסתלבטה עליי. אני, תכף גם תבין למה, איך זה קשור לעניין. אני, כששואלים אותי, מה התעודה שלך, מה התעודות? אני אומר, התעודה שלי זה האיש הטיפש ביותר בעולם. לא הטיפש בעולם, הטיפש יש הרבה טיפשים. אני האיש הטיפש ביותר בעולם. כי להגיד שאני חכם, אני לא אגיד שאני חכם יותר, אני אומר שאני טיפש ביותר. ואז אני אומר לבן אדם שני, אבל אתה עם כל החוכמה שלך לא יכול להיות טיפש כמוני. מה זאת אומרת? כי טיפש לא יכול לסבול. זאת אומרת, זה בהפוכה כאילו. אם אתה טיפש, אתה לא יכול לסבול. כדי לסבול, אתה צריך להיות חכם, רק החכמים סובלים. למה חכם סובל? כי ככל שהוא יותר חכם, כך הוא כאילו מבין, הוא מבין טוב יותר מה צריך להיות. זאת אומרת, ילד קטן לדוגמה, נגיד שעכשיו ילד קטן, נגיד, יגידו לו, לוקחים לך את ההורים, הורגים אותם בתאי גזים. בסדר, מה הוא מבין? מבחינתו, מחר יהיה מישהו אחר ברחוב, יגידו לו, אתה אבא שלי. הוא יודע שזה אבא שלו, מאיפה הוא יודע? הוא לא מבין כלום. אבל ברגע שהוא נהיה חכם, כאילו חכם, זאת אומרת, לא,
אבל זה אבא שלי, מה פתאום אתה הורג אותו? וכו' וכו' וכו'. זאת אומרת שהוא סבל כי הוא חכם. עכשיו אם הוא היה טיפש, הוא לא היה סובל. הוא אומר, מה, אני לא מבין, מי אמר שזה רע? אולי זה טוב בכלל. זאת אומרת שהסבל נוצר בגלל החוכמה. מי שאחראי לסבל זה החוכמה.